היי לכולם, ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אז היום אני הולכת לעשות לכם מומלצים ומאכזבים לאחרונה, ואני הולכת להכניס כמה מבצעים סופר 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 שווים שיש ממש ממש עכשיו לשופינג אל, שהולך להתקיים מחר ומחתיים. אז אם בא לכם לראות מהם המומלצים והמאכזבים שלי לאחרונה והמבצעים הכי שווים לשופינג אל, אז תמשיכו לצפות. אז לפני שאני אתחיל ברשימה באמת של המומלצים והמאכזבים שלי לאחרונה, אני באמת ככה רוצה לדבר שניונת על שופינג אל. אני לא חושבת שאי פעם דיברתי על שופינג אל, בגלל שאף פעם לא באמת השתתפתי בשופינג אל, לא כצרכנית ולא כמוכרת. השנה, כמו בשנים קודמות, הולך להיות שופינג אל, שזה בעצם חג נקרא לזה חג האונליין הישראלי, שזה באמת ביוזמת גוגל, וזה הולך לקרות מחר ומחתיים בתאריכים 8-9 לחודש לנובמבר, והולכים בעצם להיות מבצעים מטורפים בלמעלה מ-1300 אתרים. אפשר באמת להתעניין באתרים, לא רק אתרים שקשורים לאיפור וטיפוח, גם אתרים של אופנה וביגוד, שזה אותו דבר, ועוד מלא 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 אתרים. אז באמת אם אתם ככה רוצות לדעת איזה אתרים משתתפים בחג הקניות הישראלי, אז אני אשאיר קישור למטה, זה פשוט שופינג אל, ותוכלו באמת לראות, לחפש את החנויות האהובות עליכם. אבל בלי קשר, אני הולכת גם להציג לכם ממש 2-3 מבצעים סופר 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 שווים מהמותגים אהובים עליי. אז השנה גם טומי קוסמטיקס הולכים להשתתף בפעם הראשונה בשופינג אל, שאני מזה מתרגשת, כי זה פשוט הזדמנות בשבילי באמת להוזיל גם במחירים של המוצרים שלי, וגם שהם יכולים להיחשף לעוד בנות, בין אם זה נערות, חיילות, כאלה שהתקציב שלהם מוגבל. אז לטומי קוסמטיקס, שזו חברת הקוסמטיקה שלי, הולכים להיות 15% הנחה על כל האתר, גם השימרים, גם השפתונים, ויש לי עוד הפתעות בשבילכם. חוץ מה-15% שיהיו על כל האתר, יהיה מבצע סופר שווה על כל הבנדל, שזה כולל את 6 השפתונים הראשונים שהוצאתי בגוונים מלפס, אמה גרייס, בבה, גרל בוס, סליי ולולו, ו6 השפתונים יהיו במחיר סופר מיוחד, במקום 474 שקלים ו-390 שח בלבד, שזה מעבר ל-15%, ככה שמי שעדיין לא ניסתה את השפתונים שלי ורוצה באמת לנסות את כולם, יכולה להיות גם אחלה מתנה. אפשר גם להתחלק בין חברות, אם מישהי רוצה גוון כזה או גוון כזה, אז כל 6 השפתונים שלי יהיו ב-390 שקלים בלבד, במקום ב-474 שקלים. והפתעה אחרונה לטומי קוסמטיקס, זה שגם לשופינג אל הולכים להיכנס 2 גוונים חדשים מקולקציית החורף שלי. זה אלו, וזה 2 גוונים חורפיים מהממים, שאמרתי למה לא להכניס גם אותם, כדי שהם ייכנסו ככה גם למבצעים וגם תוכלו להתנסות בהם, והם יהיו במחיר מוזל יותר מהמחיר המקורי. השפתונים שלי בדרך כלל עולים 79 שקלים, יהיו גם על השפתונים החדשים 15% הנחה. רק כדי שאני אכיר לכם את השפתונים החדשים, אחד מהם הוא עליי, וזה גוון מוקולטה, שזה בעצם חום שוקולדי הוא נראה ככה, הוא סופר חורפי כזה, סופר עמוק, אתם יכולות לראות אותו עליי, הוא כאילו הוא אטום, הוא פשוט יפה יפה יפה, והוא שובר את השגרה, כאילו זה גוון חורף, זה אז זה הגוון הראשון, שזה מוקולטה, והגוון השני זה הגוון שעבדתי עליו, אתם פשוט לא מבינות כמה זמן לקח לי לפתח את הגוון הזה עד שהגעתי בדיוק לגוון שאני רוצה. והגוון השני שהולך להיכנס לקולקציית החורף של ליפ קנדיז זה זעפרן או סעפרן, וזה הגוון הזה, שזה פשוט חום אדמה יוקרתי מהמם. אני חייבת להראות לכם סוואץ שלו, כי הוא כאילו סטונינג. אז כמו שניתן לראות, זה הגוון זעפרן, וגם הוא נכנס למבצע של שופינג אל, ואני אעשה לידו סוואץ' של מוקולטה שתוכלו לראות. אני הכי גרועה בסוואצ'ים מול מצלמה. ומעליו באמת תוכלו לראות את מוקולטה, שהוא הרבה יותר כהה, הוא יותר עמוק, זה יותר נוטה לאדום, כתום, חמרה כזה, וזה באמת חום חום
שוקולד. אז כמו שאמרתי, זה מקולטה וזה זאפרן, ואלה הגוונים החדשים שיוצאים לטומי קוסמטיקס, וגם הם יהיו במבצע של 15% הנחה, יחד עם כל שאר המוצרים של טומי קוסמטיקס, כולל השימרים וכולל השפתונים. עוד בשופינג אייל, אחד המותגים הכי הכי אהובים עליי, ועם יד על הלב הכי אהובים עליי בתחום הריחות, שאיך לא, ספרינג! וגם ספרינג הולכים להשתתף במבצע שופינג אייל, ומה שהולך להיות באתר של ספרינג, כאן אני בעצם מחזיקה מארז מהמם של הריח הכי אהוב עליי מספרינג, שזה כמובן סיישל פרש, למי שעדיין לא עוקבת אחרי הרבה זמן, אבל באמת במארז הזה, אני פשוט אראה לכם, יש כאן את הבאדי לושן, קרם ידיים ובאדי ספלש, אני אתן לכם הצעת ייעול ממני מה אני עושה איתם, את אלה אני תמיד תמיד מניחה בקיור, השירותים במקלחת שלי סלש של האורחים, אני תמיד מניחה את זה ליד הסבון, זה למדתי משירן, ואז פשוט מסבנים את הידיים, והאורחים יכולים לנגב ידיים ולשים קצת קרם, במיוחד עכשיו בחורף שהידיים סופר יבשות. את ה... Body splash, אני בדרך כלל משאירה אחד באוטו, שתמיד יהיה לי ניחוחות. בקיץ אני לא משאירה, אבל עכשיו באמת כשהתחיל להתקרר, אני משאירה body splash באוטו. ואז אם שכחתי להתבשם, או שאני הולכת איזו פגישה, או שפתאום בא לי להתבשם קצת, אז יש לי את ה-body splash הזה. אני גם מאוד אוהבת לשים אחרי החדר כושר, אם אני הולכת, נניח אם אני ממשיכה לסידורים ואין לי זמן להתקלח. ההבדל בין body splash לבוסם, שבוסם הוא מאוד מאוד... חזק, וכאילו אם שמים בוסם על גוף שהוא יחסית מזיע, אז הבוסם יהיה מסריח מן הסתם, אבל body splash זה באמת על בסיס מים, ככה שהוא נורא נורא נעים, הוא נורא קליל, הוא נורא פרשי. אני מאוד אוהבת להשאיר את זה באוטו, וכמובן קרם ידיים הכי נעים, סיישל פרש, צמחו עליי, זה הניחוח שלי. אבל כמובן שאתם יכולות להתאהב במוצרים שאני מציגה כאן, אבל אם יש לכם עוד מוצרים מספרים שאתם אוהבות כמו הנרות של ספרינג, אז ספרינג יוצאים עם מבצע מטורף על שני האתרים שלהם, זאת אומרת שזה גם הפרייבט וגם הספרינג הרגיל, שכמובן אני אשאיר למטה, יש 25% על כל האתרים של ספרינג, זאת אומרת על הכל יש 25%, אבל חשבתם שאני לא אדאג לכם? ממני, אני אשאיר לכם כמובן קוד קופון, ועל ה-25% האלה תוכלו לקבל תוספת של 5% על ה-25% האלה, אז רק עם הקוד קופון שלי תוכלו לקבל עוד 5% הנחה. אז אם חיכיתם כל השנה לקנות נרות של ספרינג, או פסמים, או בדי ספלש, או הכל קרמים, זה הזמן לנצל את המבצע. טוב, אז המומלץ הבא הוא גם מתקשר לי עם שופינג אייל, אבל זה בעצם יהיה המומלץ האחרון שקשור לשופינג אייל, לפני שאני אמשיך לשאר המומלצים הרגילים שעברו החודש. המומלץ הבא זה הקרם פנים, קרם לחוד הזה של אוקסיטן מסדרת אימורטל, אני משתמשת בו המון לאחרונה, גם דיברתי עליו באחד הלייבים שלי בסרטון הקודם, אני ממש ממש אוהבת אותו, במיוחד כבסיס לפני איפור, הוא נורא קליל, נורא נעים, נורא נורא מלחם את האור, ואם זאת לא משאיר אותו שומני. אז גם הקרם הזה, שהוא יותר מתאים לאור יחסית בוגר, בשונה מהפאוני, לצורך העניין, יש לי פה גם את הפאוני של אוקסיטן, שיותר הייתי ממליצה עליו לנערות, נשים צעירות, זה באמת הייתי ממליצה עליו לבנות גילי, 25 פלוס, 35 כזה, שבאמת רוצות את הבוסט הזה, גם קצת אנטי אייג'ינג, גם קצת לחות, you know. those lines. בקיצור, אז לשופינג אייל, לוקסיטן הולכים להציע על כל האתר שלהם 25% הנחה, אבל זה ספציפית הולך להיות חלק משמונה מוצרים. יש להם שמונה מוצרים שהם באמת עשו אקסטרה הנחה, יותר הנחה עליהם, יותר מ-25%, ובעצם הקרם לחוט הזה מגיע במקום 329 שקלים ל-229 שקלים, ככה שזה יותר מ-25% הנחה. אני ספציפית ממש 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 ממליצה על הקרם הזה, בלי קשר למבצעים של שופינג אייל, קרם מאוד מאוד טוב, אם אתם מחפשות קרם לחוט עכשיו חדש, באמת הייתי נותנת לזה ניסיון. אם אתם שואלות מה דעתי עם הפאוני או עם מורטל, מבחינתי עכשיו, במיוחד לעונת מעבר, שאנחנו הולכים לחורף, הפנים קצת יותר יבשות, בהחלט הייתי הולכת על האימורטל. פאוני מאוד מאוד נהניתי ממנו בקיץ, אבל אני בהחלט חושבת שאימורטל עושה לי את זה עכשיו יותר.
יצא לי גם חרוז. טוב, אני ממשיכה בזריזות לשאר המומלצים שלי להחודש. אני הולכת לעשות את זה בסדר קצת מבולגן, כי הכל אצלי ממש ממש בלגן. אז אני אתחיל קצת עם איפור. המומלץ הראשון שאני רוצה להמליץ לכם עליו זו המסקרה הזו של אנקום. תקשיבו, הדבר הזה פשוט מאלף חושים. ever. מה שאני ממש ממש אוהבת במסקרה הזו, קיבלתי אותה לאחרונה, אני משתמשת בה ממש כמו שבוע וחצי, משהו כזה. קיצר, זו המסקרה היחידה שאני משתמשת בה בשבוע וחצי, אולי קצת יותר, אולי שבועיים. אני משתמשת בה פשוט כל יום, והמסקרה הזו פשוט נדירה. אומנם עכשיו אני עם ריסים מלאכותיים, אבל בלי ריסים מלאכותיים, היא עושה ריסים יפהפיים. להבדיל, רגע, אני אראה לכם. אז ככה, אז מי שצפתה בלייב שלי בפייסבוק ראתה שרכשתי מהדיוטי פרי לאחרונה את הגרנדיוז של אנקום, ועשיתי טעות כי רציתי את הגרנדיוז זו שאני ממש ממש אוהבת, אבל זו לא אותה אחת כי זו מבריקה. פה האריזה מבריקה, והאריזה שאני ממש אוהבת היא מט, וחשבתי שזו אותה גרנדיוז. קיצר, המסקרה הזו בס הרצח, ביוש. אז היה לי קצת בסה על המסקרות של אנקום, ואז הגיעה המסקרה הזו, שזה, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, כאילו מישהי אמרה לי שזה פשוט מיסיה ביג, אבל אני, כן, זו המסקרה. היא נראית ככה, צמחו עליי, היא מהממת, היא מעולה. לדעתי מוכרים אותה באתר של גילטי, ואם אני לא טועה גם עליה יש מבצע שופינג אייל, אני לא בטוחה, לא בדקתי את זה. אני אבדוק, אבל אני אשאיר למטה בתיבת המידע, אבל בקיצור, המסקרה הזו פשוט פנומנל. פשוט, אוקיי. Thank you. מהממת. אבל אם יש לכם את הגרנדיוז המט שהמלצתי עליה בעבר, היא מושלמת. פשוט אם יש לכם את המבריקה, בסה. נדפקנו כולנו, כי זו לא המסקרה של אנקום שעשתה לי את זה לפני כמה חודשים. זו פשוט. ביי. נקסט. אז אמנם זה לא בסדר של האיפור, ואמרתי לכם אני היום לא עושה סדר איפור, טיפוח שיער, בלה בלה בלה. ממש ממש רוצה להמליץ על המשחת שיניים החדשה שלי. חדשה. כאילו. פיצצתי אותה, של סנסודיין. אני אשתף אתכם שאני מתחילה, התחלתי כבר, טיפולי שיניים. שיניים זה נושא שהוא קצת רגיש אצלי, וקצת מאוד רגיש אצלי במבנה שלי. יש לי גנטיקה חרה בשיניים, תמיד, כאילו, מה שפתחתי את הערוץ, היו לי הודעות ותגובות של למה את לא מסדרת שיניים? למה שיניים שלך ככה? אז כן, השיניים שלי ככה כי הגנטיקה תפוקה. לא משנה כמה סתימות אני אעשה להם, או כמה שאני אסדר אותם, מתישהו. פשוט, אם יש לכם גנטיקה חרה בשיניים, אתם מבינות על מה אני מדברת. אבל לא משנה, אני כרגע עושה טיפולי שיניים, התחלתי אותם כבר, בגלל זה אני גם מדברת קצת מוזר, יש לי קצת זה. אז תבינו אותי, bear with me, stay with me, אני ממשיכה לדבר על המשחת שיניים הזו. אני אשתף אתכם, שלחו לי את המשחת שיניים הזו לסקירה, הנחתי אותה בצד, כאילו אמרתי לעצמי, מה עכשיו שולחים לי משחת שיניים? מה אני אעשה עם זה? ואז באמת התחלתי את הטיפולי שיניים. כל מי שעושה טיפולי שיניים יודע שברגע, בזמן הטיפולים החניכיים הופכות להיות מאוד מאוד רגישות, וגם ככה אנחנו בעונת מעבר, ופשוט כל הזמן השיניים שלי כאילו היו רגישות, רגישות לחום, רגישות לקור, רגישות לכל ביס שאני לועסת, ואין מה לעשות, כאילו הרופא שיניים שלי אמר או שזה יעבור, או שאני באמת ממליץ לך לקנות משחת שיניים סנסודיין. וזו הייתה התחנה הבאה שלי, ללכת לסופר פארם, לקנות משחת שיניים סנסודיין, ואז נזכרתי שבאמת יש לי את המשחת שיניים הזו כבר בבית. השתמשתי בה, אני משתמשת בה כבר משהו כמו שבועיים וחצי. התחלתי את הטיפולים לפני שלושה שבועות, אני משתמשת בזו כבר שבועיים וחצי, והייתי חייבת להמליץ לכם, כי בדרך כלל אני לא כל כך מאמינה לזה, כל המשחות שיניים מלבינות ועושות לבן ועושות, לא מאמינה בזה. אבל הדבר היחיד שהמשחת שיניים הזו מבטיחה, וגם הרופא שיניים שלי אמר, שפשוט היא עוזרת לרגישות, בין אם זה לשתות חם, לשתות קר, העונת מעבר, זה ממש ממש עוזר לרגישות, וזה ממש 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 עזר לי. כבר פחות השיניים שלי כואבות כשאני שותה קר, או אוכלת משהו חם. אני אגב שותה קולה, או שתייה קרה, שאני יודעת, לא טוב לשיניים. אני עובדת על זה, אוקיי? אתם לא תיקחו אם אני כל כך מהר את הקולה שלי, אבל עדיין אני שותה את זה קר עם קרח. אם זה לא קר, קפוא,
אין לי מה לגעת בשתייה קרה. אמנם זה לא היה מפריע לי לפני שהתחלתי את הטיפולי השיניים, אבל מה שהתחלתי, השיניים שלי יותר רגישות, אני שומעת את השין שלי וזה מביא לי עשבים. פתיחת שיניים הזו באמת עושה אחלה עבודה, אם גם אתן בטיפולי שיניים או באופן כללי סובלות משיניים רגישות, באמת הייתי ממליצה לכם לתת הזדמנות למשחת שיניים הזו. היא לא עובדת מיידית, לא תראו אחרי הצחצוח הראשון הרגשה כזו שהיא מקלה על הקור או החום או כזה. אבל באמת אחרי שבוע של שימוש אפשר להרגיש הקלה, ואחרי שבועיים של שימוש באמת שאני כבר כמעט לא מרגישה שום רגישות. אני מאמינה שברגע שאני אתן לזה עוד איזה שבוע של התנסות, אני ארגיש הרבה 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 יותר טוב, ואני כמעט ולא ארגיש רגישות בשיניים. אבל הייתי חייבת פשוט להמליץ לכם, אני יודעת שיש עוד מלא בנות כמוני, וגם בנים, כי שיניים זה נושא מעצבן, ואין מה לעשות, ועכשיו בטח כולם מסתכלים לי על השיניים. אני עוברת לפיגמנט של מק שעשה לי את זה לגמרי בחודש האחרון, וזה הפיגמנט בגוון 10 שיש לי אותו על האף. צילמתי איתו גם בסרטון האחרון, אני מאוהבת בו, אני משתמשת בו כל יום, הוא נותן לי חיים, הוא גורם לי לקום בבוקר, ואם אתן מאפרות, זה הפיגמנט שאתן כל כך כל כך רוצות למאופרות שלכן, לכל הסגנון הזה שלה. You know? אתם מבינות למה אני מדברת? בקיצור, הפיגמנט הזה פשוט מושלם. אני אעשה לו סוואץ', למרות שזה פיגמנט. אני אנסה להכניס את הציפורניים שלי פנימה, למרות שהציפורניים שלי... קיצר, נראה לכם. רואים? אפשר לראות? כן. הוא מהמם, יש לי אותו על האפף עכשיו, אין יותר מדי מה להוסיף חוץ מזה שהוא מהמם. אני אוהבת לעבוד איתו רטוב עם פיקס פלאס, אבל עכשיו לא שמתי אותו רטוב, והוא כאילו נותן הברקה נורא נורא עדינה, הוא לא מגה מגה פיגמנטי, אבל אם רוצים להוציא ממנו את כל הצבע, אני ממליצה לעבוד עם ברשת סינתטית, להרטיב אותה טיפה בפיקס פלאס, ואז בתפיחות זה יעשה לכם... מגה בום. טוב, בואו נתקדם. המומלץ הבא שלי אלו הצלליות האלו של סטילה. למען האמת שיש לי אותם כבר מלא זמן, מהפעם שהייתי בקנדה וקניתי אותם בקנדה, אבל ראיתי באמת בפורום מחורי איפור אנונימיים של יעלי אהובתי, שבאמת יש עליהם עכשיו דיבור בקרב מאפרות, שבאמת לאחרונה גילו אותם גם בארץ, והייתי חייבת לכל מי שהתלבטה אם להזמין או לא להזמין, ברור שלהזמין. אני לא יודעת מאיפה הן מזמינות אותו, אני אבדוק. אני לא יודעת, אני קניתי את שלי מספורה, אבל קיצר, הן מהממות, אני משתמשת בהן המון המון המון. מי שלא מכירה את הצלליות סטילה, זה צללית שהיא בעצם צללית קרם שיש בה נצנצים, וזה נראה ככה, אוי גאד. מהמם! ושלי בגוון smoldering satin, ו... בגוון שהוא כאילו פסיכי, בגוון diamond dust, והם נראים ככה. צלליות שנותנות בעצם אפקט נורא נורא מטלי, נורא גלם, לקלות, לאירועים, למסיבה, לדייט. מי לא אוהב נצנצים בדייט? סתם. אבל זה לא מהנצנצים שיפלו לכם, זה לא נצנצים מחנויות יצירה, זה באמת צללית שהם עשו כמו פורמולה כזו, שהנצנצים גרוסים כל כך כל כך דק שהם נדבקים לקרמיות הזו של הצללית, והיא פשוט מהממת. אני מאוד מאוד אוהבת לעבוד עם האצבע כשאני מניחה, או לעבוד עם מברשת סינתטית שהיא לא דקה במיוחד, אלא יותר פלאפית, ככה לא נמרח לי על הכל. אני באופן אישי אוהבת לעבוד ככה, אבל הצלליות האלה פשוט מהממות, מדהימות, בהחלט שאני אזמין לי בעוד גוונים, אני חושבת שהן באמת הולכות להיות להיט. אם שמעתם עליהם או לא שמעתם עליהם, אם שמעתם עליהם ואתם מתלבטות, בהחלט תקנו אותם, ואם עוד לא שמעתם עליהם, תקנו אותם, הם מהממות. נקסט, אז המומלץ הבא הוא לכל הממסיטות או ממסיטס. אני לא יכולה להגיד ממסיטס, ממסיטוס ופפסיטוס שצופים בי ומכורים לריח של הכביסה שלהם, ואני חייבת לציין שמאה שעברתי לגור בבית משלי עם בן זוגי, אז עניין הכביסה הפך להיות כאילו קצת יותר, קצת נגע בי, כאילו עד עכשיו לא הייתי עושה על עצמי כביסה, אני חייבת להודות, אבל... מאז שאני גרה לבד, מישהו צריך לעשות את הכביסה. לרוב בן עושה את הכביסה, אבל גם אני עושה את הכביסה מדי פעם כזה. ואני חייבת להמליץ לכם על הדבר המהמם הזה. קניתי את זה בהום סנטר, וזה נקרא הום בוקה.
וזה של ג'ונסון קלין, וזה ניחוח בית מלון, ובעצם מרססים את זה, זה לא במכונה, מרססים את זה אחרי שהכביסה יוצאת מהמכונה, ואתם תולים אותה כזה, אל תשימו כביסה במייבש, מייבש הורס בגדים, סבבה, אבל לא משנה, גם אם שמתם את הכביסה במייבש, ממש איך שאתם מכניסים את הכביסה, תרססו כזה, אי מלא, כאילו, תקשיבו, זה, בוא נגיד ככה, זה לא עכשיו מלון, לא אנקוב בשם, חמודים, זה הרודס, כן? סתם. אבל זה ניחוח בית מלון מאוד מאוד נעים. אם תמיד תהיתם איזה ריח כביסה השכנה עושה, ואז תמיד יש לה ריח בדוק אם משתמשת בזה, אני חותמת לכם. אז אני ממש ממליצה למוצר הזה. יש גם ניחוח דובי, שזה לילדים. אימא! אבל כרגע יש לי את הניחוח בית מלון, יש מלא ניחוחות. אפשר להשיג את זה בהום סנטר, קניתי גם מרכך כביסה בריח בית מלון, קיצר כל הבית שלי מריח כמו בית מלון, חבל שאין לי גם שירות חדרים, סבבה? סבבה. בואו נתקדם, המומלץ הבא, זה הדבר הזה של מייבילין, שזה המאסטר סטרובינג סטיק, by face studio של מייבילין, וזה בגוון, 200, medium nude glow. אני ממש ממש אוהבת את זה. אני בדרך כלל לא אוהבת את הסטיקים האלה, בדרך כלל הסטיקים האלה ממש מיותרים, אבל משום מה הוא כל כך מחמיא למאוריציוס שלי, השימר שלי, שאני חייבת להכניס את זה שהוא ב-15% הנחה החל ממחר ומחרתיים, לשופינג אייל, אבל זהו, כן, זה היה כזה תוכן פרסומי, אבל לי מותר, זה החברת איפור שלי, מותר לי להכניס תוכן שיווקי על החברת איפור שלי. אבל היא ממש ממש אוהבת את המוצר הזה. יש לי גם את הגוונים האלה, שזה ה-300 dark gold ו-100 light ורוד. עוד לא ניסיתי אותם, פשוט הגוון הזה נראה לי הכי מתאים לגוון אור שלי. כשמורחים אותם, פשוט מאוד, הם לא מזיזים את האיפור, שזה מפתיע, כי בדרך כלל הסטיקים האלה, מה שאני שונאת, שהם מזיזים לי את הסומק, או מזיזים לי את הקונסילר, או את הפודרה, ואלה לא עושים את זה, אז אני ממש מרוצה, לדעתי גם אפשר להשיג אותם באתר של גילטי, אפשר גם להשיג אותם ברשתות הפארם, וזהו, אני לא בטוחה אם אפשר להשיג את זה בגילטי. לא בטוחה, אולי. זה. אני ממש ממש ממליצה על זה אם התלבטתם, זה אפילו ברמה די מקצועית, כאילו אם אתם מאפרות ואתם מחפשות איפה להעצים את השימרים שלכם, אז זה עושה עבודה מהממת, זה לא מזיז את האיפור, אני יכולה למרוח את זה ממש ישירות ולא להניח את זה על מברשת ולפחד בתפיחות שזה יזוז, פשוט אני מניחה ככה וזה לא מזיז כלום, אז good job מייבילין. טוב, אז לפני שהסרטון הזה יהיה מה זה ארוך, אני רוצה להכניס כאן שלושה מאכזבים שהביאו לי ככה עצבים. אלו היו מומלצי החודש שלי, אני מקווה שנהניתם מהם, ואם בא לכם לראות מה יחזב אותי, אז אני אתחיל כמובן. אני רוצה להתחיל מהברונז גודס של אסתי לאודר. אני בכוונה מעלה את הסרטון הזה היום, כי במהלך השבוע, סוף השבוע, יעלה סרטון של מה קניתי בדיוטי פרי, כשטסתי ללונדון, קניתי קצת מוצרי איפור וטיפוח מהדיוטי פרי, וקניתי גם את זה. ודי פתחתי את החבילות, לא כל כך השתמשתי, צילמתי את הסרטון אז, ומאז השתמשתי בברונזר הזה כמה פעמים. הוא פשוט מזעזע. תסלחו לי, כאילו, הוא כתום, הוא כתמי, הוא פשוט לא מחמיא, אני לקחתי בגוון 2, מדיום, כאילו, לאן אפשר לטעות עם מדיום, הוא פשוט לא יפה, אני קניתי אותו בגלל ההייפ, בגלל שאני אספנית איפור, גם אמרתי את זה בסרטון, אני אוהבת איפור, אני אוהבת לאסוף איפור, זה כיף בשבילי, איפור זה תשוקה, ואני לא תמיד קונה איפור כדי להשתמש בו ולחרוש עליו, אני הרבה פעמים קונה איפור כי אני אספנית איפור, וגם כי אני בלוגרית ואני רוצה להתנסות בכמה שיותר מוצרים, אז אני יודעת שזה אומנם מוצר יחסית ישן, אבל אני הצטרפתי לחגיגה כאילו אחרי שכבר חיבו את האורות, ואני חייבת לכבות גם את השלטר, כאילו, כי זהו, פשוט לא צריך, צריך להוציא את זה ממכירה לגמרי, לדעתי. אז הברונזר, ברונז גודס של אסתי לאודר, אתה לא החמאת לי, אתה לא עשית אותי יפה, אתה גרמת לי להרגיש כמו תפוז בפרסומת של תפוזינה, ואני לא אוהבת אותך יותר. ביוש. המאכזבים הבאים, שניהם מסיגמה, אחד חדש ואחד ממש ממש ישן, אבל אני רוצה לדבר עליהם. אני מקבלת קופסאות יח"צ של סיגמה, אז הם שולחים לי די הרבה מוצרים חדשים שיוצאים אליהם, והם שלחו לי את הקולקציית Wild Flower ובינה הזה, שזה הפלט הטיפור שלהם, שזה כאילו מכיל
סומק, שימר וצלליות. שאלה ראשונה שאני רוצה לשאול את סיגמה, זה למה אתם מבזבזים פלטה כל כך גדולה ופנים כל כך גדולים על צבעים כל כך לא יפים ומכוערים? למה? כאילו תגידו לי אתם מה אני אמורה לעשות עם הגוון הזה ולמה אני צריכה ממנו כל כך הרבה. נניח במקום הזה יכולתם לשים פי שתיים של צלליות ויכולתם להקטין, כאילו עזבו, זה מבחינת ויזואלית, סבבה? מבחינת החומר, צבעים פשוט לא יפים, נורא פאצ'ים, נורא... לא יפים, סורי. השימר, אני אעביר לו עוד קצת, כאילו זה בסוואץ' ראשון, פשוט אפקה. אין בזה שום שימר לדעתי, הסומק נורא כתום, הכל כאן נורא נורא כתום, אני מאוד מאוד לא אהבתי את הקולקציה הזו. הסגול הזה, משהו פה לא מחמיא, כאילו אם הם ניסו ליצור הרמוניה בין הגוונים, משהו כאן לא עובד ולא יפה, ואם ניסיתם או חשבתם להתחדש לכם בפלטה הזו, על. עוד משהו מסיגמה, שהאמת זה כבר הרבה זמן מאכזב אצלי, אבל אף פעם לא הצגתי את זה או דיברתי על זה בערוץ, וזה המברשות השטוש של סיגמה, אני אף פעם פשוט לא משתמשת בהם. אני רוצה לדבר רגע על מברשת Tapered Blending E40, שהסיבה היחידה שהיא קצת בשימוש, היא כי אני משתמש בה לשימרים. אני בכלל לא משתמשת בה לטשטוש, לשקע עין, לא אוהבת אותה. ובואו נדבר על שתיהן, גם זו E40. אוקיי, זו E40 במצב סגור וזו E40 במצב פתוח, וזה קצת מוזר. הן כביכול שתיהן E40. וזו E38 Diffuse Crease. קיצר, זו כביכול קצרה יותר. אני ממש ממש לא אוהבת את המברשות האלה. אם אתן תוהות, אם לקחת סט מסוים של סיגמה, במיוחד כשמתקרב עכשיו ה-Black Friday, והם תמיד עושים משלוח חינם, ואתם חושבות לקחת סט בגלל המברשות טשטוש, אז אל תעשו את זה. המברשות טשטוש שלהם גרועות. יש להם מלא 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 מברשות טובות. אני מודה, רוב המברשות שלי הם אכן מסיגמה, אבל... המברשות טשטוש שלהם, זוועה, כאילו להתרחק. מה כן הייתי ממליצה? הייתי ממליצה למברשות טשטוש של מיקאלה, הייתי ממליצה למברשות טשטוש של זואיבה, אפילו של האתר הפולני יש קייס עם מלא מברשות טשטוש באיזה 20 שקל, אפילו הוא יותר בשימוש אצלי מאלה. אז זה ממש מאכזב, ביוש, לא לקנות. אל תקנו, אל תבזבזו את הכסף שלכם, הוא יקר מדי. וזה היה הסרטון מומלצים ומאכזבים שלי לאחרונה, יחד עם עוד כמה מבצעים, במיוחד לשופינג IL. אם עדיין הייתם ונשארתם איתי לאורך כל הסרטון, שפו לכן, אתן אלופות, אני שרופה לכן, תודה לכן על כל התמיכה והאהבה שאתן מעניקות לי. במיוחד בסרטון האחרון, הרגשתי שפשוט כולכן עטפתם אותי בכל כך הרבה אהבה, שכאילו יש אנשים שיגידו זה חנק מחיבוקים, אני כולי כזה הרגשתי אני כאילו איזה כיף לי להרגיש את האהבה הזו מכן. אז באמת, תודה רבה. לכל מי שעצרה וכתבה תגובה וכתבה משהו מפרגן ומשהו מחמם, וזה לא מובן מאליו, ואני ממש ממש מעריכה אתכן על הזמן שאתן מעניקות לי, כי אני יודעת שהזמן שלכן הוא יקר, אז אני מודה לכם. וזהו, אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה, מצאתם אותו מועיל, עשיתי לכם קצת סדר בראש, אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, ונתראה בסרטון הבא.